מכבי תל אביב פותחת גם את המשחק הזה נהדר עם 8-2 קליל, תוך 3 דקות של כדורסל. הנה פישר, בדיקה ראשונה שלו, מדויקת. יש את זה לפישר, עושה את ההטייה. כהן, גבוה לגבוה, אסי. ככה זה עובד. משהו טיפה משתחרר בנס ציונה בדקות האחרונות. זה וויטי, זה ג'ף וויטי. בצד השני הולוויל, יש לו את קוק מצד ימין, הולוויל עושה את הדבר הנכון ומרוויח גם את האנד וואן. חנים אחרים, ופה וויטי. לא נכון ולא מספיק קשוח, ואז אנחנו מקבלים סל ועבירה. תודה, בינתיים. אנטר! אני את הכדור הזה מעביר דרך החישוק. וואו. כמה שבמכבי תל אביב התגעגעו לצמד הזה, ווילבקין, את אנטר. כל הקהל. גם בחולון וגם בחיפה. אנטר, עונה, קולט, מניח. חלוקת נקודות טובה במכבי תל אביב. יתעלה בזה, רק הוא יודע. יורד להגנה עכשיו קצת באיחור, כי הכחולים כבר בתוך ההתקפה, בתוך הצבע, בתוך הטבעת של נס ציונה. גם רול למעלה, טל דן וויטי. אלו זריקות שהוא שם ביד קשורה על רגל אחת בעיניים עצומות. אייסי פה מוודא פוטבק. קודם כל כדי לסדר את המהלך הזה, זה בדיוק כמו שספירופולוס רצה, וגם כדי לעודד קצת את קווינסי אייסי. אומר ספירופולוס לאייסי, אנחנו מובילים, קלטת 9 נקודות, ואתה נראה לי עצוב, למה? תחייך קצת. הסתיים לו בעוד שניות אחדות. מכבי תל אביב שומרת על מאזן מושלם ונקי מהפסדים בליגה טווינרסל. בודדה בפסגת הליגה עם ניצחון נאה, 80-71, על עירוני נס ציון. בצד השני, התקומים מהרים, הולוויל, פישר רוצה שלושה, זה קצר, וויטי מניח,